נכנסים לשעה החמישית של הפרות הסדר האלימות, ההפגנה הגדולה ביותר מאז אירועי השנה שעברה כאן בגבול הרצועה. מאחוריי כבר יש 10,000 מפגינים פלסטינים. המוקד הגדול ביותר כאן ליד מעבר קרני הישן בואכה שכונת סג'אי העזתי. כוחות הריסון של חמאס מנסים לעצור את המפגינים, אבל יש לא מעט זליגות מחבלים שמגיעים לגדר, מנסים לחתוך אותה. מנגד, ההנחיות ללוחמי צה"ל הם לא לצאת מהרכבים הממוגנים שמגיעים ממש לקו המגע, להשליך מתוכם את רימוני הגז. הרוח כעת היא לא לטובת כוחות צה"ל, היא צפון מזרחית, ולכן יש אמצעים נוספים כמו ירי של צלפים ממש לקרסוליים של המסיתים המרכזיים. עד כה הרוג אחד פלסטיני, אף אחד לא מבטיח שזה הסוף של היום הזה. עד כאן מגבול רצועת עזה.